כבר יותר מ-17 שנה אנחנו בגג חדש מתמחים בפתרונות לבנייה ושיקום הגג של הבית, עם מוצרים נוספים כמו בניית פרגולה מעץ, דקים מעץ, ציפיה ועוד. בין השאר אנו מתקינים חיפוי מאלומיניום דמוי עץ לארגזי רוח. יש לנו גם מוצרים נוספים כמו החלפת רעפים ישנים לרעפי חרס, פינוי של גגות אסבסט והחלפה לגגות מפאנל מבודד, מרזבים מאלומיניום צבעוני, מנחושת ועוד. בניית פרגולות מאלומיניום, סגירת מרפסות, כל זאת תוכלו לראות באתר הבית. פשוט ללחוץ על הקישור בסוף הסרטון. כל עבודה שאנחנו מבצעים מתחילה בפגישה עם הלקוח, התאמה של הפתרון והעבודה לפי הצרכים של הלקוח. לדוגמה, ניתן לראות את ארגז הרוח לפני התקנת החיפוי, שכולו מלא בחורים, ואיך הוא נראה לאחר התקנת חיפוי האלומיניום. אטום לחלוטין לכניסת בעלי חיים או חדירה של מים. הפתרון גם אסתטי ויפה וגם עמיד למים, נגד שמש ואינו דורש תחזוקה. צור קשר עוד היום ונשמח לצרף אותך למועדון הלקוחות של גג חדש.